טוב, קהל נכבד. וואו. שמי פרופסור אפרים לב, אני ראש המחלקה ללימודים הומניסטיים ואומנויות. אני מאוד שמח לראות את כולכם. האמת שאי אפשר לראות את כולכם. ואני מאוד שמח שיש לנו קהל כזה גדול. הקונצרט שלפנינו הוא פרי עבודה קשה ומאומצת של כ-250 זמרים ונגנים. שהם לא רק מוכשרים, הם גם מאוד חרוצים. וכמובן שמי שמוביל אותם הוא מנצח כישרוני, מקצוען וכריזמטי, לאונטי וולף. ברור לכם שערב כזה לא ניתן להרים מבלי סיוע לוגיסטי ואדמיניסטרטיבי וכלכלי, אז אני רוצה להודות רק לחלק מהגופים, בראש ובראשונה להנהלת הטכניון, על העזרה ועל התמיכה, זה לא מובן מאליו, ולחלק מהגופים, לאנשי המחלקה, לימודים הומניסטיים בראשותה של ליסה, ולאנשי צוות צ'רצ'יל בראשותו של אשר, שעבדו קשה מאוד לטובת האירוע הזה. רגע. ובעניין הכלכלי אנחנו רוצים להודות לקרן אנדרמן, לזכרם של זאב ואסתר אנדרמן, על התמיכה רבת השנים גם בתזמורת וגם במקהלה. בהחלט מגיע להם. ויש לנו כמה קרנות שתומכות במלגות לסטודנטים, וכל קונצרט אנחנו מעניקים כמה מלגות. ואני רוצה להזמין את מיכאל ליבוביץ' לקבל פרס על שם מוריס בלום. בהחלט מגיע. הקרן על שם יורם תירוש מעניקה מלגה לסטודנט בן ברגר. ופרס על שם הנרי גרינברג שהיה חזן מוענק לסטודנטית ויויאן בשוטי. צריך אולי גם להודות לעדנה ומיכל טל שערכו וכתבו את התוכניה שבה יש פרטים על הקרנות, על הזוכים וכמובן על התוכנית, ולמנצחת האמיתית שהיא בדרך כלל באור הנחבט בצל הזרקורים, והיא מנסה לא להיות על הבמה, אבל היא המנוע מאחורי הכל כאן, גברת לאה גולן. שם. אני מתפתה לומר ערב טוב טכניון, אבל אני אגיד מאסטרו, בבקשה, תהנו.
I'm
Another party's over and I'm left cold sober. Baby left me for somebody new. I don't want to talk about it, want to forget about it, want to be intoxicated with that special brew.
And meet my melancholy.